שמי יונה קציר, ואני מנכ"לית אגודת חולי הפסוריאזיס הישראלית. מתמודדת עם מחלת הפסוריאזיס מעל 40 שנה. הובלתי את המחלה שלי בהיותי בצבא קבע. במהלך אותם השנים, עד שנכנסו התרופות הביולוגיות, אז מה שהיה לרופאים להציע לנו, זה או את ים המלח, או טיפולי פוטותרפיה, שהם תחליף לים המלח, משכות מקומיות, ועם השנים היו גם כמה כדורים, תרופות הביולוגיות, עד שהם הגיעו לישראל, הן כבר היו לפחות איזה 5-7 שנים בעולם. הגשתי לרופא המטפל שלי, ואמרתי לו שאני רוצה להתקדם. חשבתי על איכות החיים שאני אזכה לקבל מהתרופות האלה. הרגשתי שיש לי דייט עם הזריקה, ממש ככה. פרסתי מפית על השולחן, שמתי את כל החומרים, הסתרקתי יפה, ישבתי מול המחזר החדש שלי, הטיפול הביולוגי, ופתאום גיליתי את אותו מרפק שהלך איתי שנים עם הובעים די קשים, פתאום גיליתי אותו חלק, והרגשתי נפלא, כמו כל אדם שאין לו פסוריאזיס. אל תתמודדו לבד, אל תרגישו שאתם לבד במערכה. צרו קשר עם אגודת הפסוריאזיס, ואנחנו פה בשבילכם ולמענכם. כוכבית 6247, נשמח לענות לכם על כל שאלה.